סתם, אחרי סתם. שאתה הולך לבית ספר שאני עובד להיכשל בהכל, כי אתה אוטיסט. איזה צחוק. אסור לי, כאילו, אסור לי להיכשל יותר משלוש מקצועות. אני מתכסה באיזה שמונה. תודה. מה אתה צוחק? שוחט, דונן, נראה לך שוחט יעבוד ערפן בלשון מחר עם בבית ספר? בטח, זה קל. בלשון, בלשון אני כן עובר, מה? בלשון, בלשון אני יותר טוב מניאלי מכל השכבה שלנו. יש לנו צופה. שוחט נודר שם מקבל מעל 85 במבחן שלנו. למה לא? בלשון כאילו. מה, בלשון? למה לא? נודר שלא. לא, אתה... לא, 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 אני... לא, לא, קח את השחורים. לא, לא. בוא דמקה, בוא דמקה, אתה השחורים. מבוס. לא, זה דומה מדי, נו. לא דומה. מה, למה שלך בתעולת ים, אה? מרקיניוס, קימפמבה. קימפמבה טוב בפיפה? וואי, אני לא מכיר את ההגנה שלכם. נפתח עם... שוט, שומר... דיין, סבא קבוצה שלי, אני מפתח נגד שוחד, שירות התבוצה שלי. לא אכפת לי. יו. לא יודע את זה מה איך לעשות באמא שלי. בדודה ריקי. בדודה ריקי. וואו, איזה... ברזגלי או בנאטיה? ברזגלי. לא, בנאטיה, בנאטיה, מה? בטח שבנאטיה. רגע, רגע, אני הולך להשתין, שנייה אני בא. דקה אני. סתם פה. לא, אני הולך איתכם עם אוזניה, אבל. יאללה, התחלנו. אף פעם התחלנו. רגע, אני משתין אבל. יס. דקה, תעצור את המשחק אבל. למה? לא התחלתי. תעצור, לא, רוצים תעצור. די, נו, אני שונא לעצור באמצע פיפי. יאללה, תתחיל, נו. 2-0. פאקי, שוחט. שוחט, אתה בלייב? כן. תרשום בקבוצה. זה בערוץ של השורים, HD. שום. איי. אתה לא בלייב, יומו. אנחנו בלייב. אתה לא בלייב. אה, אתה כן. יאללה, אפשר להתחיל. מה קרה? שוחט נגד יובל דה דוב. שוחט, אני נכנס. אני כן, אני פה. אני פה, אני פה. אני דיבה עלה. עלה. יאללה, אני צופה. עלה, עלה. מה זה ענת כדור? מריח פה פחד אימה. רק אני מריח את הרגעים האלה, באמא שלי. כן, יש כאלה, תקיעו אותו, לא? הנה, למה לא? צילך גם על רונלדו, לא כזה, לא... הנה, תרים לרונלדו. מה זה תקיעות? יואו, זה אינטרנט, איך. מה זה קודם? אז הוא רואה פורנו, נו מה? רגע, עצור. מה, הוא... תעצור באמצע. מה זה, בנאטיה משחק השעה אחורי? כן. רונלדו! למה וראתי על רונלדו? ומה זה הלאגים האלה? די, תגיד לה סיפה, בן זונה, מהחור הזה. איזה הגנה. שתהיה שואה מהפועל. רונלדו! לא עוברים אותי ככה. אתה ש... אני יודע למה אתה כזה רציני. וואה, מה אתה? שוחט. מה זה? יובה אליך, טובים מדי. וואי, זה לאגי, מה זה? אני אגיד לו את זה, אל תדאג.
נו, אחד אפס. איזה לגים מפחידים, מה זה? בינתיים, יובל קיסינסקי משפיל. יובל אדוב, דבר ראשון. דבר שני, יש לי לגים מפחידים. אני לא מבין את זה. יובל אדוב. יובל אדוב. לא עברו אותי ככה דבר ראשון. פנדל, יש פנדל. לא, אבל איך יש את הלגים האלה, לא מבין את החלק הדבר. Oh, here we go, Martin. It's no more. Yeah, it's no more. Fuck! I'm going to do Buffon, I'm going to do. Buffon? Buffon on the Juve. Buffon on me. Yo, hey, how's it going? I'm going to get you. Yo. Because I'm going to get you. No, but I'm going to get you. No, I'm going to get you. Wow, these guys are crazy. I'm going to get you to stop. It's also me, I don't understand. מה זה? יש גם לגים טורפים בלייב. מה זה הלגים האלה? תודה רבה. אוי, נסתדר קצת. תודה רבה. בואו נסתדר, תאמן לך את ההתקפה. איזה הגנה הם נותן פה. חוסר הערכה להגנה שלי. הערכה של פאקינג בטול. זה אוי. בואי בובה, בואי בובה, יאמי צוקה. מה זה? בואי בובה, בואי בובה, יסך בקצת סלם. איזה יופי? יו! לא עושים את הגרים למלך. הייתי מתקתק אותך, ראיתי אותך אותך. בוא נדורוץ כמו סוטה. מה סוטה? נו, בופון, פוס אותי ביד, תודה רעיל. בופון ויובה. בואי יצחק שעמם. ברור, כי אתה מתגונן, מה זה הבונקר הזה? איזה בונקר? אני חושב שאתה מתגונן אצלך. אני פחות עושה טים פריס. חן פריס. חן פריס. חן פריס. למה אני מזיע בידיים, what the fuck? אתה לרוץ מהמלך. בבום. גם יש לך שערות מזיעות. איזה יופי? איזה יופי? This is football, man. ככה משחקים כדורגל. מה זה זה? קום קום. בחורה. חני רגל. פאול. צהור אפילו הייתי שולף. אתה יודע שאתה שזהר אותה. אתה יודע איפה אף אחד מתחם? מה אני אלך? אתם שם... איזה גולאסו! איזה גולאסו! תראה איזה זיון הבאתי לו. אתה יודע ציון, איזה זיון. רגע, רגע, אני חושב אוהב לראות את הגול. יואו, איזה גול. זה דקה 25. זה הולך לכיוון ההשפלה, אני חושב. אוי, נו באמת. יש. מה זה? תפתח את הכדור, יניחה! אני עובד איזה אפס. מה? איך קרה להם? מה, תגיד, תגיד תודה. על הצב נינג'ה. הנינג'ה. איזה יופי! די! איזה פקטה נודר, נודר פקטה, נודר. נודר פוק. רוץ כבר היה אורגוואי מסריח. צפוי מדי, אני מבין. זה צפוי מדי! זה הגנה של גזונות. איזה גנז! אימא שלהם, נו. חזורי, זה גנז כמו סכין. איך, איך פותחים רגליים, מה זה? אחד אחד! אוהבה, מה? איזה נמושה רונלדו. אתה תעשה סקיל עם עצמו וזה לא עובד לו. הוא מתחיל להיכנס ללחץ. איזה יופי! מה זה? אני מעיף את הטימפריס, זה גועל נפש. אה, טימפריס. לא תבין סוף סוף. שתיים אחד? לא. נוותר לו עוד קצת. על הניימר. חנטרס. אה, אין זה פיס. שוב, זה נכנס. דונלד, תראה זה. מה? יור. יובל יחנון, הוא השפיל אותך. איך השפיל? זה אפילו לא הקרוב. טיפ! מה זה הצלה הזאת של סטף סטפני? קום כבר, קום! טמטם.
שלנו. איך שלך? אני עכשיו מתנתק מהסמי והולך ללמוד. למה אתה דפוק? למה? למה? שעה וחצי, וואלה, כנראה שאני אתחבר. אם אתה רוצה, תגיד לי. תרשום לי 10 דקות לפני, נראה מה יהיה. וואי, כמה אני עושה את המשחק, כזה אפס. ככה אני. רגע, עשו. די, די כבר. תראה מה זה? מה, נדע סתם? טוב, יש פה רבע למיטה ואני... אנחנו בר... מה בואו? אנחנו בלי הרכב. מה אכפת לי? אבל פקים גם עושה לפחדן. לא רוצה, מה? יובל, למה הפחדנים שלכם? בטח אתה לא רוצה לשחק מול אנונמו. מה זה הגנה של כלבים? מה זה? הם פשוט מוכרים אותי. אומרים בוא נמכור את המשחק. וואי! אין לי כמו נהיה! למעיף אותו מהרכיב שלי? למה אני צופה בלייב שלכם? מה, אני חסר חברים? לא, קו אחד, מבטיח. אני גם כדורגל, שכחת? אני לא מצליח לעבוד את החצי עם זה, אני לא יכול לראה עם הקבוצה הזאת. פעם אחרונה שאני בוחד דברים, באמת, פעם אחרונה הם כאלה גרועים. מגילים אותי. זאת השחר 3-0 איתם. מה הקשר כזה שחר? שחר... מה? למה? זה מחצית שנייה אני אתעורר. זה היה... זה היה חימום. תתעוררו. יאללה עכשיו. חני. מה זה? מה אתה עושה? וואו וואו, איזה לחץ. חני עליי. חני עליי. תהיה החלטי. עכשיו אנחנו נצחת את שוער, אני לא שהוא גרוע. הוא שמה למיוט. אני רוצה, אבל שוער מפחד. אמר שוער דמות להתקבל מקור. איזה יופי. מי גרוע, מי? יואו פנדל. שוער דמות להתקבל מקור. מה רגע, מה אמר? שוער דמות להתקבל מקור. אני מחזיר את המיוט, אני רוצה לקבל מכות, טוב? למי שלא אמרתי את זה, שוחד בא לי מכות. איזה השפעלות אתה אוכל גם שוחד, דיונה שלי. וואו, זה סנייק על הפרצוף, וזה צהוב. צהוב לבונוצ'י. גדי. מיסטר קפי, מה שלומך? מיסטר קפי. למה? להכניס את מיסטר קאנה? אני לא מבין, אני לא רוצה, בסופו של דבר, אם אתם עושים משחק, תרשמו בקבוצה, יאללה ביי. אין, הם קופסינלים, פחדנים. מה אתה עושה ממני? תשכנע אותם, שחר. תשמע, יובל, לא יובל, שוחר, סביר להניח שתצחו, אני ואחד, יש לא כאלה טובים. נו בסדר, אבל יש אינטרנט של מחבלת. מה אתה דפוק, אני על האינטרנט של הטלפון שלי כבר יומיים, אני... אבל זה יכול להיות הכי חזק. יכול להיות שרמי. אבל גם הם רק שתיים, מה מבין מה הבעיה שלך? בדיוק, הם זיינים אותנו. לא יודע, אנחנו לא בכושר טובה. כאילו, אנחנו כן, אחי, אנחנו דיף שמונה, היינו דיף שבע, ירדנו דיף שמונה. נו, גם אנחנו דיף שמונה, זה בעייתי מאוד. היה לנו סיפור איזה 3 חודשים, התפקנו על זה, איבדי. לא, היינו דיף שבע, ואז חזרנו לדיף שמונה. בסדר, עכשיו מה הסיוט שלכם מתחיל. נו, אז גם אנחנו לא בכושר טוב. תודה מה, הנתונים שלנו, לוז, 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 טקו, טקו, לוז. אין לנו מין אחד. מה אתה אומר לי? כן, מה זה? כן, אחי, אנחנו קוראים אוכל שרמוטה. שחר אחד התחמנים רק שלה בארץ, אני לא צוחק. כן. אתם מזיינו אותנו. איזה תחמן, הוא אומר לי שהוא זיין אותי, הוא אמר שהוא יזיין אותי והוא קיבל 3. גם אתה רוצה שזיין אותי ותן לו דרך שאתה טוב ממך. אני יודע מה, בוא, אני מתעורר עכשיו, יאה. שחקתי עם רגל אחת על הפרצוף שלי. מה אכפת לי שאתה טורח? אני יודע שאני יותר טוב ממך. טוב, הנה זוז. נמאס לי, נמאס לי, נמאס לי. אופס, בופס.
נו, שוחד, בא מולנו. לא, לא תחפור לי, אתה קוצר סטפה. אתה אין לי, אחי, אתה אין לי. אתה אמרו לי שאתה אין לי גדול, אחי, אמרו לי שאתה אין לי קדוש. אמרו לי שאתה חופר מדי. לא, רציני אמרו לי זה. ויש סיפור שקיבלת ממני שלוש, זה נכון? כן. לא, שוחד, בוא נסתכל לגדם, אבל אם אתה מפחד. לא מפחד, פשוט אם בטעות נפסיד, הוא בטעות בהרכב ראשון. אז תפסידו גם. הם יכולים להקוץ עם הקבוצות העוקצים האלה. גם השורים הפסידו. אין לי כבר לעשות, איזה גול עשו? וואי, שחת את הלייב, איזה גול עשו הבאתי עליו. שמע, נודר שנדן טוב ממך, אתה יודע, זה... כמה קלמה, שוחת? 2-1 לי, איזה יופי, צריך לשחקים כדורגל. זה לא בעצם מדבר עליי. אה, שחת, חד עושים משחקה שבחנו לדוחם. אה, אני אומר חדש. לא די, שוחת משחקת, למה זה מולו. בוא נעשה, די, נשוחת. נעשה מולו. נעשה. אה, שרמת, לא למדתי, לא התחלתי קודם. זה חמוד. אבל גם רואה את בית, אבל מה נחר הזה? לא, איזה טיפי שהייתי לבד. אם אתם רוצים, איזה זמן נמצאתי אחד. כן, לא, בואו, קצת. שורת עושים, אז אני רוצה מהפיפה, אז מה אתה משחק הזה? לא, מה, דקה 70, ממש לא, ממש לא. אם אתה יוצא, אני לא משחק, יוצאים, מה? תקבל את הפסד בכבוד, מה הקטע? איזה הפסד, כל שתיים אחת, יאומו, אבל... אז למה אתה יוצא? יש לי רואה את זה מבחן שעוד חלתי אולי, הבן זונה. אה, אם אתה רוצה, יובל, יובל. לא, לא, יש לך סיכור משהו? לא, יש היום שרתים. די, כבר די. תשמע, נראה לך בבוסה בוואטה, יש לך חברים, לא בשביל לעשות שרתים. יש פרס. טוב, יש פרס על גליידר בחנות, אתה רוצה? וואו, גליידר בחנות. די, נו. לא, נשברסה. תגיד לי גם את התורמת בלחד רייטין מעצמם בחנות הזאת. לא, אם אתה רוצה, יש לו בגלל המור. אבל דקה, אתם מתחברים באמת למה, באמת אני רוצה לסרב. אנחנו פה, אנחנו מחוברים, אנחנו ביחד. תשמע, שורות, נו, את רוצה לצורך את הכנסת, אין לי כוח לשחק. לא, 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 יש עוד 10 דקות. אוו, תראו, זה כניסה. 10 דקות של פיפה ולאוטיס. זוזו? המופע מתחיל עכשיו. אבל יש לי טקניק קטן. טקניק קטנטון של 10 דקות. איך, תגיד, אתה מחבל ומנגב? באמת, לא, לא מנגב, אני פשוט תקעתי על הרצפה. הנה השלישי. לא, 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 לא רוצה. עד השנייה האחרונה עם מכבי על המלחמה. עושה את הפועל תל אביב, יורמו. איזה יופי? איזה יופי? איזה השפלה. אאוץ'. אאוץ'י וואווה. וואו, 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 מה? It's gone out of play there. אבל יש מנסה כן, אחד הזה איך אתה לומד? Now they're looking to get forward from this position. PSG is playing for time now. אבל זה חשוב. Trying to keep the ball, manage the situation. Yes, like nervousness. אתה לא רוצה ציון מגן שלך, אתה רוצה ציון מגן גבוה, אז זה מה אתה צריך. לא ציון מגן, אני יודעים מה זה שקורת האלה. זה שיל. ציון מגן, זה שקיבלת 70 בבגרות וקיבלת 85 בציון מגן, אז זה ציון הממוצע של 85 ו-70. אבל אם נגיד הציון מגן שלך יש 70 וקיבלת 85 בבגרות, אז הציון מגן יוריד לך, אתה מבין? קטע זה אחד... די, שרד, אבל יש לך ככה, מה, אתה בן זונה? יאללה, משוחת! בתא 88, אתה בגמן. עומר, עברתי לאזם. עוד אבוי, שחר הרים, שחר הרים, איזה פחד. לא, אמרתי, במציאות, שחר הרים במציאות. שחר בכנף במציאות, כל המשחק, עוד אין ששחר. לא, נודר שלא, נודר שלא, נודר שלא, נודר שלא ונותר ממני בקו. מה אני אעשה, מה? יאי! תראו את הגול, תראו את הגול, הבאתי עליו סנייק. איך זה לקבל שלוש? איך זה לקבל שלוש? שחר תפתח לייב. קיבל לייב.
איך זה לקבל, איך זה לקבל, איך זה לקבל שלוש, איך זה לקבל שלוש, איך זה לקבל שלוש. זה, רגע, יובל איך שאני חרבן. לא, באמא שלך? לא, לא, הוא מחרבן מהר, תאמין לי, הוא לא מנגב, הוא לא מנגב. לא, הוא מנגב, אבל לא יודע, יש לו שיטה כזאת. נראה לי, הוא מוציא את הקקה הראשון וזהו. And the referee says, that's enough. Paris Saint-Germain have won it. Had to win to get level with the opposition. And they've done that with a fair amount of panache in this performance. Yeah, they have. I mean, they knew exactly the situation. Yeah, let's see. The business in a really adventurous, entertaining way. Guys, they're not really good. Angel Di Maria. Very much in our thoughts at the start of the game. What are your thoughts about him at the end, Alan? So often we think of his creative abilities. That knack of picking out a pass. They managed to get Yovel and Shohat. Wow, no man. He's finishing. Really good couple of goals in this team win. Okay, אחד אז אצלנו טוב, אני אתן לו the losing team. Well, he didn't get himself on the score sheet, which he so often does. Very confident to get the game back. Ball in behind. כן, שחר. אתם לא משחקים כמעט. סתם. יו, הגיעו דגמים חדשים לזה. I ain't say she gold. Digger, but I... But she ain't messing with your work, nigga. אנחנו... רגע, מחכה ליום יש שום חרבן. רולנדו בספק לאתלטיקו. שמעת חג'אג'? רולנדו בספק לאתלטיקו. סתם. אחלה, בית אריאלה. יוסי פנסו, למה ככה חזק? מה? אבל חכו לא עכשיו, שאני נמצא אתכם קודם. כן, כאילו עכשיו. שאתם מפסידים, יש לי תחושה. לא, איזה. הם התחו אותם. אתם עם בוטים? לא, אחרו אני. יופי, מי אני? אני. חסון? שחר לילה. שוב, תזמינו FC הראיות. לא רגע, AR I AR A הראיות. מצאתי, סמל של פריז? כן. יאללה, השטק עם השטק. שמי אותי. אנחנו בלייב. פדיח אותך שירמו אותה. בגלל זה אני אומר, אנחנו לא בכושר טוב, זה הטעות הכי גדולה שעשינו. אבל חייבים לנצח, טבעתי הרבה. אה כן, יש עוד מעניין, אני לא מכיר את אופה. הלאה.
הם יצחו את זה. יאללה, יאללה. אוף ממיצי. הלאה. ומו. לך הרבה יצא עצמו אני שם. No, they didn't play well, and none of the players turned up on that occasion. It's quite unusual for this side. I wouldn't expect that to happen again. Pelly! Well, the pass doesn't get past the first man. Pelly! No! Sorry, sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Could be a chance here. They've got the ball into... Luffy! Stop, stop. I love offside. I love offside. I love offside. Delivered into the box. Top top tikha. Not the outside of target. Ala. Just slightly missed time that one. Alo sari kanaf, ma ze? Alo kanaf, fuck fuck fuck. Shi kadur shoya ani akhlif. Oh, ekta somo ma khabe. And they're going to use it. That whipped in ball at the near post. Opa. Na ma ma, kishni yabul. Maybe the counter attack is on here. לא, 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 זה קראת לי אותו. בום! טוב! אני מחליף, אני מחליף את עצמי. את זה ולכון. זה נקרא לי ככה מהקרים הקצר. זה יותר טוב. מה זה? זה רימי אוטומט! זה לא אני! זה לא אני, מה זה? What the fuck? פה, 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 למעלה, למעלה, לא לאבד. איזה טיס. They spread it out wide here. Trying to get some width into this attack. Yeah, ma ze kolet li oto, ma? Look to that attack until the interception. Skill da da la ramot. Mafsid. Put into the middle. Only partially cleared, so there's still some problems for them. Ah, Mr. Coffee. I've lost the ball and the counter attack could be there. Okay. Still countering here. Ma ze? I don't believe. No, I don't believe. I'm not going to play like that. Fantastic start. Really quick off the blocks here. Sakitsa, no. זה מה שאני דיברתי על. רגע. Simple save from an ambitious effort. רגע, נו, לא זז אבל. מה הקטע? He's got some room out here in the wide position. And then it goes. מה הקטע? לא זזתי, נו. סאם. לא, אני אמרתי לא שחק. מה אמרתי? טוב, אל תחפיר, אמא. אמרתי לא שחק. תשמע, אתה גרוע, מה אני אעשה? מה? אבל אני אמרתי לא שחק, אני לא בכושר בכלל. לא. אימא, די. אני אשאל אותך מה שיקור באיך ללמוד. רגע, אימא. אימא, אמרתי רגע! מה אמרתי אבל? אין לי כוח, ציני. כל זה לשלוח אותי כמו תמיד. נו. מה אתה לשלוח אותי כמו תמיד? כן, אני לא יודע לשחק עכשיו, אני אמרתי לא לשחק. אין לי מעצבנתי ש... זה לא פסיכולוגיה, אני לא יודע לשחק עכשיו. בום, עכשיו. אין, אין לי גם מזל. Mantovani on the move and able to cut out the pass. No, is it passing grim יש להם? No. More news on the injury and Jeff Shreves is the man in possession of the information. Oh, there's a real concern looks from the bench I have to tell you because he's landed right on top of his elbow and that's causing him some serious pain at the moment. Jeff, thanks for that. אני אמרתי לא שחק? אני אמרתי לא שחק. פשוט מעצבן אותי, אני לא... מה זה משנה, אבל אתה לא נכון? בסדר, אבל אמרתי לא. הרמה. הרמה. Well defended, not just getting across, he thought quickly as well. לא, אין, כלום לא ילך, הכל פוגע להם בהגנה. אין,
פס. יופי. קיבלת פנדל. אני לא אומר שלא פנדל. אני לא מאמין. מה זה? מה זה? נו. סיכונים. The crowd are furious with the ref here. They were convinced that was a penalty. Ma? Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. Gomarach lo tov. Potecho. Spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. Okay. Mantovani. Shav. Ani po. Out into the wide areas now. לא, לא, לא מאמין. זה החליף לי. יו, יו, נו. משחק מציג. מי מסר לשם? פס, פס מהיר. די, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. יש לנו נחס מטורף, אני לא מאמין. The frame of the goal came to his rescue. Massey. And then in the end, what might have been a chance, just petered out and he's got the ball, the keeper. Yeah, he'll argue he had his angles covered with that first one. And the second one, no problem for him. Taking on the defenders. Bit foul. Foul. Next time if he's here, wow. Well, is he going to shoot? Is he going to dink one in towards his teammates? I know, dink. That's a good idea. אני לא, אני לא, אני לא, אני לא יכול לראות את זה, יש לנו נחס מטורף. אני לא מאמין. בוא נדון לדון שזה מה. נתנו שתי הקיצות מנגיחה. מה? וואו, נדון. מפקסנים אחו שרמו אותה, מה זה? מה? אין לי כוח. אין לי כוח, אי, עושים באמת בכוונה, זה באמת בכוונה. וואו, אני לא מאמין. יש לנו גם נחס, נו, יש לנו נחס ו... וואי, נו, לא הייתי דבר כזה בחיים שלי. So here we go for the second half. It's Ibrahimovic again. Well, they're building steadily here, working away. על הקו. מה זה? זה כדורים, איכס. Mantovani. Moving forward with some danger to the opposition now they're here trying to get the ball. Poor cup. They might have played him in here. He's got to get closer. If you saw the look from the other player. No, kvar. What's that zooy, that zooy. The shakani ma rosh lo gam, no. Mantovani. Saw that coming and intercept it. No. Plenty of space out wide and they're going to use it. Okay. Well, this could be dangerous in a wide position. למה ככה? מה עשי? עושה פסים, no. It's Ibrahimovic again. I could have got through there but the defender okay. was absolutely on top of his game. מהירות. יופי. חדירה. יו, זה עשו את זה. מה עשי? הרמה, הרמה. עוד אחד. אני לא מאמין, אני לא מאמין, זה עזוי, זה עזוי, מי בועץ ככה, נו. מאוד פשוטים, זה לא גם... תעיף את הכדור, מה זה? Rivera needs to clear his lines. We've had an hour gone here and still 30 minutes left. And here they are on the attack. Still got a bit to do, but this is promising. Well, then it goes. מה? ממתי נמנים ככה? That was a good crossing position, but not a good cross.
היית חייב לתת לי פס. מה? Good vision. Now the cross has gone behind. שמע, הם לא תקפו כל המשחק, אני לא מבין איפה שתי הגולים האלה, בואו. And the Liverpool fans turn against their own players, but there's been a bit of that out there tonight. Massey. Ma? Why, no, the Shomeli dvarim. Tell me. Some options now for the pass. Zikadu. Yo, this. Massey. They've lost the ball and the counter attack could be there. Ma, ze faksan. Looking for teammates in the middle. It was a cross that he got in quickly, but he didn't really control. They tried to keep it, but they haven't been able to do that. Oh, he's cut that out well, well read. Oh, but Sarkashi Magish Kavid, man. Arama, Arama! Arama! Knocked it away. Arama. Defending. Masi! מה הקטע, נו? פשוט להעיף כדורים לשחקן הגבוה הזה. הרמה, הרמה עכשיו. תודה לאל. הלאה, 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 נו. הלאה, הלאה, הלאה. יש הערכה גם. כן, ענת רק כאילו. שלנו. על הקו. פופ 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 ארמה עכשיו. מה? פאק. כל כעוד. מה? זה בית ספר לכדורגל, אני לא מאמין שזה לא נכנס. יש לי נחס מטורף, אני לא מאמין. אם אתה קחת את המתן מה זה? זה פקסם, פשוט רעת. כן. אני פה מצליף. פה ברמה. פה, פה, פה. איזה גולה. לא, לא, אופי. רגע, רגע. להשאיר עסקים? אני לא מדבר עכשיו. להשאיר עסקים? כן, לא, לא, אתה עושה את זה בלנס, רק את זה, אין שאין לי סבל. כן. חיכיתי ש... טוב, אני אשחק. אין עושה לנו גם גול, אני צריכה להתעורר. אוי, נו באמת, איזה שטות. חכות קצת. עכשיו אותו, לא יודע, לא יקרה, כן, בבקשה. הם עקצו, הם עקצו. תן לי. יאללה. תהי אותי. מה זה את זה? כמו עד עכשיו. מה זה, שחקנים שם כבדים כזה, לא יודע. אוי, נו. מה זה? מנטובאני. It's a wasted opportunity, but it's a brilliant interception at a vital time. Yofi. Touch any, touch any. Numbers in this attack, and it looks dangerous. Arama. Put into the middle. Ah, yo. Fuck, fuck, fuck. No, go ahead. What's that gana? Let me cover the ball. If I got you. Rivera. Striving really hard. The goal that surely will give them the victory here. Time is against them. Suddenly they could be on the counter. No! Fuck, fuck, fuck! No, no, no. Only two added minutes. Die, no. I'm not going to go. The wide man's got a chance here. There's space out near the touchline. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. This is statistics. Oh, yeah. Statistics. גרועים הם, נו. אפשר לפתוח אותם עכשיו, מה עשית? שער הלאה. ראית, שאני בהחלט איך אני גיל שחר ברור הזה, אני מגיען אותו. שלו. תומד לי. פה.
רגע. פס, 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 פס. יאללה, פס לאמצע אבל. הלאה, נו. הם מחפשים את שחר, גבוה. לא, שם הוא גבוה עליה. עכשיו, כמו אתה, אני עובד לעזור. אתה יודעת כפה אבל. חכה לי, חכה לי, חכה לי. כן, עכשיו. אופסייד? שיש, שיש, שיש. אתה אומר לך עכשיו תחת עכשיו, לא תפסיד לזה. כן, לא, אני יודע, אבל זה פתאום נעצר לי ה... בוא נו, בדיוויזיה. זה, צריך כמו בדיוויזיה. תן לי, תן לי. את חייבת. בשמאל, בשמאל, בשמאל. איזה יופי. מה? אין לו מאמין. אין לו מאמין. דוד, איזה זמן, נותן להם. הוא פולי, אתה רואה את זה נשמע. פה. צ'ורס! זזוי, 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 זזוי. לא מאמין. הם עקסו גם. נו, בוא נגמור את המשחק הזה כבר. נו, מה? הופה. איזה פקסה, ניח. אני פה ברמה. זה עזוי, נו, זה לא אמיתי, פשוט מצילים להם גולים, השחקנים שלו, מה זה? מנטובאני. טוב, יואו. אני רוצה להגיד את המשחק תוארף שלי. בום. זה לא מתאים, כמה שיטור. שמע, מה אני קודם שזה, הורדת את זה. אני באתי כזה טוב, עבדתי גם. הרמה, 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 לא לחשוב, הרמה. נו. די, די כבר. על מרים, על מרים. תרים לי, תרים לי. תרים לי. תראה לי הכי טוב שאתה יכול. Out in front of goal. Yo, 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 זה לא הגיוני. לא נכון, לא נכון. כזה פוקסור הייתי. אני לא מאמין. 22 ביטות. טוב, אמא, שחררים אני? שחרר לך את הצורה. טוב. תן פרפק מה? 22 ביטות, אני באמת לא מאמין. אני לא מאמין. גם נגיע לפנדלים, זה באמת הקיצת העונה. לא יודע, מישהו הביא לי, מהשמיים הביאו לי. צד שני. מה, אם זה היה נכנס? די איפה לכדורים, לא אכפת לי. רוצה להוריד לי. לא, לא, לא. אל תבואי אליי, אל תבואי אליי, אני רוצה להוריד לך. אני אפתח קצת שני. פה, פה. יופי. תמשיך. נו. מה? למה ככה? זה לא אמיתי, זה כאילו הם עושים בכוונה, הם עושים לנו בכוונה. בכוונה, אני בטוח שהם... מה עשי? כמה אפשר? כאילו צוחקים לנו בפרצוף. Good vision. אתה קולק? מה ליגד אתה נתן לי מספרת? ריצות? יופי. לא, זה לא הגיוני, קולק טובים. אני כאן, אני כאן בחוץ. אני פה. לא, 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 אני פה, אני פה לבד. מסריב. למה זה רק על המספר? מה? ספקסן. Is this gonna end level or are we gonna get a winner in the closing minutes? Be tough for any team to lose this, but what a win it would be if Ibrahimovic keeps moving in again. Hang on, hang on. 5 minutes of extra time to play. Now the wide man can show his skills here. Ma, no, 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 let's do it. And 4 minutes remaining in this second period of extra time. Die, die, die. They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. Ibrahimovic! To the rescue and how! Die! Ready for it. Well, they're breaking and there's a chance here to win the game.
Well, they're fighting right to end in this game. And the possibility of a winner cut out. That's the keeper to beat. מה? מה זה השתלטות הזה? מה? עושים לו בכוונה, אני לא מבין את זה. It's a very good interception. טוב, לא, לא, אין לי מה להגיד, אין לי מה להגיד, זה באמת עזור. נעשית גם את זה, אני בטוח. ברור. איך, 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 אין לי מה להגיד. Well, he's up to the task with his penalty. אין לי חץ. שאתה נעשי לבוא. אין לי חץ. Excellent penalty. Not worrying at all about the pressures of the shootout. Up he comes for the penalty. זה לא גן זה. בקרה, שימו את זה, וואו. That's a good penalty. These shootouts very testing. So it's his turn now from the spot. Drilled that right into the center of the goal. Worley's anticipating that the keeper moved, and he did, and his tactic paid off. Ready to go, the next penalty taker. And well, that's no. No problem. Beat the goalkeeper well in this penalty shootout. So next up to take the penalty. Right down the middle. Well, he had no thought of trying to place it in the corner there. Whoosh. Well, all the pressure. And it's into the middle of the goal, and he's converted his penalty. Here's the chance to be a real hero. To score the penalty, win the game for your side. No, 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 no. That's it, they've won it. No, no. איזה מגיל זה, נשבע. צלם את הסטטיסטיקה. אתה רוצה עוד אחד? כן. מה? שם אמרו שהגיע להם. מה? תגיד, אתה עושה צחוק, נו בסדר. הזוי, הזוי. די, איזה שומע. מה, שתי הקיצות המנה, אני, באמת, עזוב, אני לא אגיב לזה אפילו, אני פשוט לא אגיב לזה. בואי נפסק אחרון. שמע, שתי הקיצות המנה, אני, באמת, עזוב. שמעו, אני לא יודעת שאתם עצמכם למה... בעטנו איזה 90 ביטות לקורה, משקו, לא יודע לאן, תקשיבו, באמת, לא ראיתי נחס כזה בחיים שלי, באמת, איך. שורת, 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 אתה שני מערך, אתה שני מערך. בעצם זה מערך טוב לדעתי. זה מערך טוב, כן, כן. טוב, אז תזמין אותם ונולך. הזוי, הזוי, אין לי מה להגיד. אתה חושב שהם חושבים שהם יותר טובים? לא, הם לא, הם לא. אחי, ראית כמה ביטות בעטתי? הם לא, הם לא היו יותר טובים, נראה לך. הם יודעים את זה גם. איך כותבים מה? F-C-R-E-O-T. לא, נתן לי מספרת, תראו. FC שואה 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 שמה חייב לשמור על הגוריל הזה וזהו אז זה לא מוצא FC R R FC R סם תנו שואה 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 תמשיך אל תהיה רציני תמשיך להיות במוד העצבני הזה, זהו, נמאסתי. מה זה שחר צריך להליכים? מה קרה לך? מה שחר הקליט? לא, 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 לא. פשוט צחק. וואי, אני לא מאמין שהפסדנו, אני באמת... עזוב, זה פנדלים, פנדלים זה לא קובע, כן, אבל... עדיין זה מעצבין, בוא, כלום לא נכנס. תשמע, תשמע, תשמע על הגבוה הזה. הגבוה הזה השלחתי. בואו נתפוצץ עליהם, בואו נתפוצץ עליהם. אנחנו נתפוצץ. No, they didn't play well, and not enough of the players turned up on that occasion, and it's quite unusual for this side. טוב, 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 די, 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 קצת נורמלי. יופי, אני נכנס לאמצע. הרמה.
put into the middle. מה זה רמה הזאת, אתה מבין? אתה רוצה לו באגף וזה מראה לי כמו איזה זדונה. ביטות, הרבה ביטות מבחוץ. מה עשי? אין לנו הגנה. אוקיי, אוקיי. עכשיו, כשמיכה עכשיו אתה חייב לתת את זה מהר. אמרתי, בדיוק שאמרת עכשיו. אני אמרתי עכשיו ואז אתה נותן, עכשיו. מה זה? הוא נתקע בי. מה זה? עושה מה שאתה עושה עם האופטר הזה. טוב, הוא באמצע, באמצע. תקלתי. נו! אין אופי. זה חייב להיות גול. עזוי. מה? מה, נועדה שבאתי הכי טוב שלי. אני לא מאמין, אני לא מאמין. זה כאילו כלום לא ייכנס לך. אני לא מאמין. נועדה שפשוט באתי. לא עשיתי כלום, לא חייב כלום. את התנועות האלה, אבל עוד. מה זה רק? אל תתגמון. אבל שמע, נועדה שבאתי. אני לא חלוץ. שיט, נו. חכה, חכה, לא עכשיו. רגע, עכשיו, עכשיו. עכשיו. מה, זה משחק? זה משחק כזה לא אני. אז חכה, הנה, אני עם הכדור, תעשה, תעשה. רגע, רגע. עכשיו אתה רוצה לגעת, רגע, פאק, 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 נו. זה הביא אותך לקשר אחורי. תראה לך, אני משחק. עכשיו, יאללה. נו, נו. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אתה משחק? כן. תראה גם בנגע, בזרוס. ארי זה יחתי איזה. תראה, תראה. אני רואה, אני רואה. נו. הרמה? פנדל. פנדל. איך זה לא פנדל, מה? אני חושב שזה אחד על אחד על אני מדבר על הרעון גין, באת הכי טוב עכשיו להמשיך לך ככה, זה כנס די, סי חודפו אותה, נו איך זה לא נכנס הרעון גין, הרעון גין יו, כל כדור הגיע מה? אין מה טוב שהוא מגיע And that will be a goal kick. Oh, can I go and say one? Yo, yo. Ma? Torres. Should she give it to the sham? Ma, see? He went in well. Oh, man. Okay. No. Saw that coming. Intercepted. Let me show you. Let me show you. אדום, אדום, אדום בפנדל, אדום בפנדל. הוא לא מוציא לאדום, אדום שלא מוציא לאדום. גם להפיל את הפנדל, אני יודע את זה. להפיל את הפנדל. אני אפיל את הפנדל. אני יכול לראות? יש אדום. לא. לא. אם אתה בטוח שאתה מפקיע, אני לא צריך להביא. צריך, הם אדום, הם אדום, הכל טוב. אבל מה הקשר? כבר שתי גולים, אני לא יודע מה. יש שכנס. Here comes the support. Sorry. Going forward well. It's a good cross. No, I didn't say it. I didn't say it. I didn't say it. I didn't say it. No, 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 no. I mean, I'm not saying it. It's not turned out to be a very good delivery. No, no, no. And the referee says... Klum, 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 klum. Look at him, look at him. I don't want to say it. I don't want to say it. No, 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 no. הם עם אדום, לא נשכוח. עכשיו, באמצע הבאת את זה, זאת אוטומטית לזה. יש שם תורם תורף, הם עם אדום. מה, מה אני עושה שטויות? דווקא שהם עם אדום. לא, זה כל האדום, לא. שיש נורמלי. תן לי. אני פה בתנועה, אני פה בתנועה. לראות, לראות מהר. On to Ibrahimovic. שכנע עכשיו על רצימי גם המשחק הקודם מה עשי? לא מסתכלי לשם, what the fuck? זה באחד אחד לפנדל פה, פה אני שולח אותך איזה כדור איזה כדור איזה כדור מה? מה זה? לא, לא בעטתי זה לא פעיטה, נודה נדר שלא פעיטה הוא לא שתהנית לי ככה, נודה אני לא מאמין נודה נדר שזה לא הייתה בעיטה תבין, what the fuck? טוב, זה משחק שבור לגמרי, הם רוצים שנפסיד. נודר נדר שזו לא הייתה בעיטה. אני לא מאמין לך. הוא פשוט השתלט לי ככה, נשבע לך. אני לא מאמין, אני בשוק. פשוט בשוק. ברור, כי יהיה איתם, זה בחיים שהוא איתו דבר כזה.
הוא פשוט אומר להם, כל את המשחק. מה זה? מה זה השתלטויות שלו? בן ששמעו אותה השחקן הזה. He's giving it away. Trying to pick out someone in the center. That's great work by the goalkeeper. Oh, Felix on the track. I'm scared. What the fuck? Man, you're watching Mekipo. What's he? You're watching Mekipo. Well, there's one for him to chase in behind. No, no. No, no. What the fuck is that? I'm just going to get out. What the fuck? שלוש, ארבע, ו... פה, להוריד לי. וואי, זה עזוי, זה עזוי, פשוט השחקנים שמתאבדים על הכדור. מגיעים לכל כדור, זה לא זה נור. שם, אדום. אדום ו-EA. זה לא משנה, EA איתם אין סיכוי. תן לי. די, נו, זה חייב. תודה לאל. שבר הנחס, תודה לאל, יאללה, בוא נפרק אותם כבר. אין מה. אני אצלח. הוא תזוי משהו איך המשחקים. לא, עצוב את זה, לא מגיע להם אפילו להכניס גול אחד מכל המשחקים. ביתה אחת, ביתה אחת יש להם. וגם זה היה נגיחה שלא היה קרובה אפילו. וואו, פשוט לא מאמין, כמה ייתנו לשחקנים לנצח. פשוט מגעיל, מגעיל. בוא נפרק אותם. מה השחקן שלנו? מה השחקן שלנו? מה השחקן שלנו? מה זה קונדום? כן, מה השחקן? מה הם עושים? מה הם עושים? אני גם מתפתה כמו להתפגר, אתה יכול להתקדם קצת. להכניס לי? בום. איזה גול! זה מה שקורה שמעצבנים את אופו. זה מה שקורה, מיירים את החיה ל... לא, שלא שוב, זה יותר משפיל. He's cut that out well, well read. Okay. Ah, easy to push. Ah, getting through with good piece of anticipation. Match it. Match it. It goes out wide again. That's shot over. Can really get at the opposition here. Match it. Shoot it kadem with a shot. Smart to the corner. Ale Ibrahimovic again. Corner played it. יאללה, מה, היא מתפרצת. שושה שתיים. פה למטה? חכה, עזר לי. איזה פקסן, איזה פקסן, איך הוא הגיע לזה בכלל? בוא, פרצה רק שתיים, אפס. לא, מישהו רואה את זה שאנחנו... עזור. עזור, עזור. חפסדנו בכלל, לא? קודם. פה? And now he's looking for pass lane, pass lane, pass lane, so bkhia. That's a wonderful tackle. Oi, oi, man, you're too far ahead. I'm going to go back. Oi, no, really. Off a boy, go back. Here's a chance. What? Well, they got away with it. So we're מחזירים אותם מעל למשחק. אז בואו מניטו יצאו. On the way. מה? למה? זה עזוי, זה עזוי. לא, אני נודח שלא עשיתי את זה. יש לי לגים מפחידים, נשבע לך. די כבר, אני לא חייב להסתכל כזה. נודח שזה לא אני. זה לא אני! זה אתה או לא אתה? אין, למה לא חוקית? בטוח עשית על אוויר המאס. נודר שלי לא עשיתי כלום, נשבע. הנה! לא נכון, לא. תראו את השלישים. לא, לא מאמין, זה לא הייתי אני, נשבע. פשוט השתלט לי על השלט, מה זה? אולי זה בעיה בשלט?
או שיהיה פשוט משתלטים לי על הסון. רוקי. איזה שחבר במוח. בואי, בואי חורה. לא, לא, אני לא מאמין ש... בואי לאמצע, בואי לאמצע. למה זה נותן לי לבעוט? למה זה נותן לי לבעוט? לא, לא, זה עזרי. אני בא לבעוט, וזה לא... יש לי לאגים גם, מפחידים. כל הגבוה. יש לי לאגים מפחידים. מה זה? מישהו רואה את הלייב, כנראה יראה את הלאגים האלה. וואו, אני לא יכול. זה כזה מפחיד. אופה, אופה. אופה. ארמה, ארמה, ארמה. אוי, זה אנקי. מה? אני לא יכול לשחק עם הלאגים האלה. שם כל הלאגים, אני יודע. מה זה? רוקי. וואי וואי, זה לא אני, זה לא אני. אני לא יכול... his elbow. That's why he's in so much discomfort, and that's why, of course, the bench are so concerned. Jeff Shreve's just keeping us right up to date there. אני לא יכול לשחק. אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא רואה את המשחק. נשבע שאני לא רואה את המשחק. אני לא רואה את המשחק, זה לא גן, זה לא גן, נו. אני לא רואה את המשחק, אני לא רואה את המשחק. אני לא יכול לראות את המשחק, זה לא גיים. אני לא יכול, אני מתנתק. אני לא יכול לראות את המשחק. לא, אני... אבל איך אני אשחק? אני לא יכול לשחק. אין לי איך לשחק. אבל אתה יודע, זה לא עושה טכני. אני לא יכול לשחק, אני לא יכול לשחק, מצטער. זה, אני לא יכול...